מה קורה אנשים וברוכים השבים לפודקאסט נושמים קולנוע, כאן איתכם כמו תמיד אבישי סלאמה, והיום יש לי פרק מיוחד בשבילכם. היום אני הולך לארח את שלום ניסיונוב. שלום יש לו פודקאסט משל עצמו, פודקאסט קולגה שלי שמדבר על אותם דברים, פודקאסט על סרטים וסדרות שנקרא אוכלי סוסים. היום יש לי פרק נהדר בשבילכם עם שלום, אנחנו הולכים לדבר על מנאייק. אני סיימתי את כל העונות של מנאייק, את כל 3 העונות של מנאייק באיזה בינג' באיזה חודש, ויש לי המון מה לספר לכם, ושלום, גם הוא חובב סדרות ידוע, ראה את הסדרה, ויש לנו על מה לדבר, פרק מעניין בקיצור, בלי לדבר הרבה, בואו נתחיל בפרק, עכשיו. שלום, מה נשמע? מה קורה? ברוכים הבאים לנושמים קולנוע. בוא תספר קצת על הפודקאסט שלך, אוכלי סוסים, מה הוא, מי הוא, איפה אפשר למצוא אותו? אז סוסים איטיים זה פודקאסט שאני וציפי שמילוביץ' מדברים על סדרות ישראליות, לא ישראליות, סתם מה אתה יודע, אנחנו רואים ורוצים לדסקס עליהם, כמובן אפשר למצוא אותם באפליקציות השונות, אנחנו העלינו שם 3 פרקים, יש לנו תכנון לעוד כמה פרקים שאנחנו רוצים לעלות, וזהו, מקווה שהזמן ניתן לנו, כשנינו אנשים עסוקים, ונחזור להקליט פרקים. אמן. סוסים איטיים בספוטיפיי, אפל פודקאסט, יוטיוב גם? לא, רק ספוטיפיי, אפל, בלי יוטיוב. יאללה, מי שרוצה לראות, לשמוע, להאזין, מה עוד אתה עושה? סיפרת לי שיש לך עוד כמה פודקאסטים, בואו תספר קצת לצופים. אתה יודע, אבל נשאיר את הפודקאסט הזה רק בשביל הדבר שהגענו בשבילו. אדם צנוע שלום, אדם צנוע. אז היום אנחנו הולכים לדבר על מנאייק, שאתה עשית פרק בפודקאסט, כמו שאמרנו, סוסים איטיים, האם מנאייק זה הסדרה הכי טובה בכל הזמנים? בארץ כמובן. לדעתי כן. לדעתך כן. אנחנו הולכים לדון קצת, לריב קצת, להתווכח קצת, ככל הנראה. אבל בוא נתחיל מההתחלה. אני נותן לך את רשות הדיבור להסביר קצת על הסדרה ועל מה היא, מי שלא מכיר. אני חושב שכל מי שמגיע לפה יודע כבר על מה אנחנו הולכים לדבר. רועי עידן שבא והחליט שהוא כותב סדרה והכוכב הראשי שלה הוא שלום אסייג, שאתה יודע, שכולם ראו את הפרק הראשון, הופתעו, שלום אסייג יודע לשחק תפקיד דרמטי, זה לא הקומיקאי הזה, וכמובן שחקנים כמו עמוס תמה ועוד שחקנים, ושוב, יש לנו פה בעיה, אתה יודע, אני כבר נכנס לעומק, אתה ראית אותו בבינג' של 3 עונות ביחד. נכון, ראיתי אותו בחודש, כל 3 עונות. אני ראיתי אותו ממש אתה יודע, מאני טיים, שהוא עלה פרק ופרק, ואתה לא חווית את הבאס שהיה בארץ. שהסדרה עלתה, היה באס מטורף, היה האתרים געשו, הטוויטר געש, הפייסבוק געש, הסדרה קיבלה המון ביקורות, והביקורות האלה, אתה יודע, המשיכו ככל שהעונה השנייה והשלישית יצאה, ושוב פעם, ולדעתי, אתה יודע, כמו שגם אמרתי בפודקאסט בסוסים איטיים, זה אחד הסדרות הכי טובות שיצאו בארץ, היא יכלה לצאת רק בכאן 11, היא לא יכולה לצאת במקום אחר, ולא קיבלו אותה במקום אחר, זהו, יאללה, שאל מה שאתה רוצה לדעת. שמע, אתה אמרת, הבאז עבר, לא חוויתי את הבאז, אני מרגיש שהבאז עבר מאחוריי, כאילו באמת לא חוויתי שום דבר מהסדרה הזאת, המון סדרות יוצאות, המון דברים, כל הזמן אנשים אומרים זה טוב, זה לא טוב, זה. וזה מפתיע אותי, כי אתה מגיע מעולם הקולנוע והסדרות, איך לא הרגשת, או שלא היה לך זמן באותו זמן שהיית בפריים? אתה יודע כמה סדרות אנשים, בתור אחד כאילו שחברים שלו, משפחה שלו, יודעים שאני אוהב, וזה מה שאני מתעסק בו, אומרים לי, תראה את זה, ואני נותן לכמה צ'אנס, ובסוף אני מתאכזב, לרוב אני מתאכזב, אני מאוד בעייתי בסדרות, במיוחד בסדרות וגם בסרטים, ואמרתי גם פעם, כאילו שמעתי, לא שמעתי באז מטורף, אני לא אשקר, שמעתי את הסדרה עם שלום אסייג, שוטרים וזה, מה מוסתמה, אמרו לי, אתה חייב לראות, אמרתי להם, בסדר, מה כבר יכול להיות? וכאילו פשוט עבר לי, עד שראיינתי פה בפודקאסט את הארט דירקטור שלהם, את אוהד אוסטרו, והוא אמר לי אחר כך, כזה בינינו, אפילו לא חושב שזה היה לפודקאסט, הוא אמר לי, בינינו, זו הסדרה אחת הטובות שיצאו בארץ, אני לא אומר לך סתם, הוא נכנס רק לעונה שלישית, הוא אמר לי, אתה נראה בחור שקצת יותר כאילו מהשאר, תראה את הסדרה, דבר איתי אחר כך.
לקח איזה חודשיים 3, עד שגם לא האמנתי, והתחלתי לראות, ואני אעבור על כל המסלול של העונות, אבל אני חייב להגיד שאתה דיברת על הסדרה הכי טובה, זה העונה הראשונה, יש 3 עונות לסדרה, העונה הראשונה זה העונה הראשונה, הכי טובה שיצאה במדינת ישראל, כסדרה כלשהי, יותר מהבורא, יותר מהספור, יותר לא יודע איזה סדרות קופצות לי בראש, זגור אימפריה, העונה הראשונה זה הסדרה הכי טובה. אחר כך היא קצת התחרבשה, אנחנו נדון על זה. לא, שוב פעם, אתה יודע, זה מאוד קשה, אתה יודע, אומרים שהעונה השנייה זה הכי טובה, אני חושב שהעונה השנייה, ההתחלה שלה הייתה מטורפת, לא עושים, אתה יודע, מה שהם עשו, שוב, אנחנו נגלה פה ספוילר, אי אפשר להיות פה בלי ספוילר, ההתנגשות בטל בן ארוש, והמשחק שלה בפרק שני, זה היה מטורף, אתה יודע, אף אחד לא בא, ועושה, זה קצת הזכיר לי את פאודה כזה, שהיה להם תמיד כזה באיזשהו, באמצע פרק כזה שמישהו מת, או איזשהו אירוע מטורף כזה, והם עשו, וכאילו, אתה יודע, ולפעמים שאתה מחכה לאיזשהו רגע, אז בעונה השנייה היה את הרגע הזה, ומשם זה קצת, לדעתי, קצת ירד, אחרי הרגע, אבל זה היה ממש מפתיע. העונה הראשונה הייתה, אני מסכים איתך שהייתה אחת הטובות, בגלל שבחיים לא ציפינו דבר כזה. הם התחילו חזק, והמשיכו חזק עד הסוף. וגם הסוף היה מאוד מפתיע של העונה הראשונה. הוא נתן קליפהנגר יפה בסוף העונה הראשונה, שכאילו כל החקירה הזאת לא נגמרת, ובסוף כאילו איזי לא תפס את ברק. והעונה השנייה, אתה אמרת משהו יפה, איכשהו יצודד אותי, אמרת זה מזכיר את פאודה. ופאודה, אני לא אוהב, אני לא חסיד גדול בכלל של פאודה. אבל הם כתבו אותה מעולה. אני מסכים איתך שאתה יכול לא לאהוב אותה, אבל היא כתובה לפי חוקי הז'אנר. ברור, לפי חוקי הז'אנר ולפי הקהל הספציפי של ישראל ולפי מה שאנחנו אוהבים, אבל עדיין אני כאישית לא מתחבר. אז באמת הירי בעונה השנייה בטל בן ארוש היה כאילו שוק, והיה כזה, באמת האמנתי שהיא תמות, לא האמנתי שהיא תמשיך, אמרתי טוב, הולכים לזעזע אותנו, משהו שלא עשו בישראל, בסוף היא לא מתה ובכלל לא היו, חשבתי אולי יחסית תשאר. לא, אבל שוב, היא לא מתה, אתה יודע, זה היה גם מובן שהיא לא תמות, אבל דווקא האירוע הזה, ואתה יודע, ולהראות איך פתאום שהחזקים, העבריינים כביכול לא מנצחים, כי זה באמת שוב פעם, זה לא היה משהו שהוזמן או היה בכוונה, אבל אתה יודע, להראות באיזשהו סדרה, הנה יש לך פה מישהו ששולט, אבל הוא לא שולט עד הסוף, ואז הוא צריך לנקות. אם אתה מסתכל פה מבחינת הסריטאית, הכתיבה גם של העונה הראשונה, גם של השנייה, והדמויות של עמוס תמם ושלום אסייג, זה כתיבה מטורפת, וגם טל בן ארוש כמובן. אני מסכים, אנחנו נדבר עוד כמה רגעים על הסוף, והסוף היה כל כך, הוא ממש תריץ, לפני יומיים ראיתי אותו, אבל הוא כל כך היה נכון לדמויות, שאפילו שנפגשנו, לפני שראיתי את הסוף, אמרת לי, אני אעשה לך ספוילר, מי שומע, אמרתי לך, ברק מת, אבל אנחנו נגיע לזה. אני רוצה לעבור שנייה, העונה, כדי להבין רגע, לעשות איזשהו סדר בדברים, ולדבר קצת יותר על כל עונה בנפרד. העונה הראשונה מתחילה עם איזי, חוקר מח"ש, עם אשתו, אז שהייתה אשתו, ולאט לאט הוא מגלה שהחבר הכי טוב שלו, ברק, שהוא מפקד תחנת ראשון לציון, הוא בעצם מנהל ארגון פשע סוג של בתוך המשטרה. וזה היה עונה, למה היא בעיניי הכי טובה? כי היא לא התעסקה בדברים שבעונות אחרות התעסקו, שקצת יותר גדולים, התעסקה נטו בין שתי חברים, שחבר אחד הרגיש בגידה, הרגיש איזשהו סוג של אכזבה מעצמו, מהאמונות הפרטיות שלו, והוא יוצא לעשות מסע נקמה, לא בחבר שלו, אלא בנפש שלו. זאת אומרת, הוא היה חייב לנקום, כביכול, כדי שהנפש שלו תתנקה מהמצפון שהוא חווה, הוא היה חייב לעצור את ברק, וברק היה מוצג שם, לא כזה עבריין על, היה מוצג שם כשוטר מושחת, אבל סופר חכם, סופר לא אימפולסיבי, כמו שהוא פעל בשתי עונות אחר כך, והשילוב הזה בין שתי הדמויות, בין הטוב, איזי, לרע, ברק, אור, חושך, והמרקם ביניהם, וטל שהייתה באמצע, והמיני סיפור האהבה הזה שהתחיל בין טל לאיזי, שלא יודע למה נעצר באמצע, אולי כי היא לא הסכימה.
הסיפור עם, סיפור האהבה, אבא בת כזה, זה היה מאוד יפה לראות. כל הדבר הזה ביחד יצר מרקם של דמויות אותנטיות, אמיתיות, שבאמת הרגשתי שבמשטרת ישראל יכול להיות איזה שוטר מניאק, שעושה את הדברים האלה, ויש לו חבר מאוד טוב שגם עובד במח"ש. זאת אומרת, מאוד מאוד הרגשתי את האותנטיות. שאחר כך שהוסיפו את כל היועץ משפטי, ואת כל הדברים היותר גבוהים בדרגים, קצת הרגיש לי כמו סדרה קצת יותר פוליטית, במיוחד שמדברים על חקירות ראש הממשלה. אבל שוב, אתה מפספס למה היא הפכה להיות כזאת פוליטית. כי תחשוב, בעונה הראשונה, הוא בא ואומר, טוב, אני חייב, רועי עידן, אמר, בוא, אני רוצה להראות את יחסים בין חברים טובים, מה זה פרקליטות, מה זה היועץ המשפטי, ובאותה תקופה התחילו התיקים של נתניהו, התחילו כל מיני רמיזות, הוא חייב להכניס את זה, אני לא יודע, אתה נמצא בטוויטר, אתה לא נמצא בטוויטר? אתה לא נמצא בטוויטר, אז אתה מפספס עוד משהו, ורועי עידן הוא אחד הכותבים הביביסטים הכי גדולים שיש בטוויטר, כן, אז הוא נמצא שם, והוא חווה את כל הדבר, את כל מה שהולך בארץ, עם כל הזה, והוא חי את זה, ושמעתי המון פודקאסטים שעשו איתו, יש לך הרבה עוד מה להשלים, והוא דיבר על זה, והוא אמר, אני לא יכול, כאילו, שאומרים שאני כותב מאיזושהי פוזיציה, אז אני אומר, אתם צודקים, אני חי בתוך עמי, אני חייב לכתוב על מה שקורה, ולהכניס את כל הפוליטיקה מאחורי הקלעים, אני לא יכול להתכחש כזה, אבל אני לוקח דברים מהמציאות, ומנסה להפוך את זה בכללים שאני יכול, בדרכים שאני יכול. אז אתה מפספס פה הרבה דברים, אתה יודע, אם היית רואה את העונות האלה בלייב, והיית מתחיל להבין איך כאילו כל עונה מתכתבת עם המציאות שיש לנו בחיים. לראות את כל השלוש העונות האלה, מצד אחד אני מקנא בכם, ככה אני עשיתי עם שובר שורות. לא הצלחתי לראות אותה בלייב, התכחשתי אליה, ואז הצלחתי לסיים 4 עונות בבין של חודש, או חודשיים. וראיתי אותם בכוח, אתה לא מאמין כמה ראיתי, כי היו שם עונות לא טובות בינינו. אנחנו נעשה פרק על שובר שורות אולי. אבל היו שם, וואי, אני כבר לא זוכר שם כלום, אתה היה כל כך הרבה מזמן, אבל למשל בשובר שורות, הצפייה בבינץ' גורמת לך, אתה יודע, שאתה סובל כמה עונות גרועות, ואז אתה חווה את החוויה שאחרים רואים, את החוויה של העונות הטובות, ואת העונת האחרונה שהייתה מטורפת באמת. אתה נמצא. וגם פה אני מרגיש, שאתה רואה את זה בבינץ', אתה לא מרגיש את מה שהשלוש העונות האלה עברו, מבחינה מדינית, מבחינת ראש הממשלה, כי הכל, גם העונה האחרונה, הוא לוקח הרבה דברים מהמציאות, ופשוט הכניס אותם לתוך הסדרה, עם, אתה יודע, עם טריקים שלא יזהו כאילו שזה, אבל כל מי שמבין במה שקרה, ומה שאתה לא אוהב, שזה הפוליטיקה, נמצא בתוך זה. אני לא באתי שאני לא אוהב, אני הייתי מקבל את זה, אם זה הסדרה הייתה מהרגע הראשון, הסדרה הייתה, כמו שדיברת, על חברים, על נטו, על חברות. אני חשבתי שברק יעלה כאילו יהיה יותר מניאק ויותר חרה, ויעלה לגדולה, אולי יהיה מפכ"ל. חשבתי שהדברים האלה יתקדמו לכיוון הזה, ונראה את הקרע ביניהם נוצר, כי בעונה הראשונה, בפרק האחרון, הסיום שלה היה נהדר, שהמפגש בין ברק לאיזי בסוף, במשרד, שברק פתח את הכל, ושהם ישבו על הרצפה, אני לא יודע אם אתה זוכר, שהוא ישב על הרצפה, שתיים ישבו על הרצפה, אחרי שהם כזה קצת הלכו מכות, ואז ברק פתח את הכל, ואומר, זה מי שאני, אתה לא יכול לשנות אותי. וזה הדמות שלו, ואז נגמר העונה, ואתה אומר, בונה, הוא לא חרה, יצא לי, ליבי יצא אל הנבל, אל האיש הרע, ואתה אומר, טוב, הוא אולי מניאק, אבל הוא לא כזה רע, ועדיין, בעונה שנייה ושלישית, בשלישית הוא בכלל יצא קצת אחר, אבל בעונה שנייה הוא היה ראש ארגון פשע ברמה גבוהה מאוד, טוני סופרנו הבן אדם היה, וזה לא מי שהציגו לנו אותו בעונה ראשונה, ואז... אבל אני מסכים איתך, כי הכתיבה בארץ היא קצת שונה, צריך להבין את זה. אם רועי עידן כותב את כל 3 עונות, אתה יודע, באיזשהו חורף, אתה יודע, בבת אחת, זה הקו שהיה ממשיך. זאת הבעיה.
זאת הבעיה בסדרות ישראליות. אבל גם בסדרות האמריקאיות, בסדרות האמריקאיות יותר גרוע, הם כותבים פרק. אתה מבין, הבעיה שם יותר הפוכה, ויכול להיות אחר לכל פרק במאי אחר, כותב אחר, הבעיות שם אחרות. אבל פה שוב פעם, הדבר שאתה מפספס, הכתיבה לסדרות ישראליות שונה, אז תחשוב, כאילו, עונה ראשונה נגמרה, באמצע השידור של העונה הראשונה, הוא קיבל אישור להמשיך לעונה שנייה, יש לך, שוב פעם, אתה תשמע את הפודקאסטים עם רועי עידן, יש המון פודקאסטים שהוא דיבר על הסדרה, הוא היה מדבר, שמע, הוא היה כותב בכמות מטורפת שהיה מספיק לך ל-15 פרקים, ואז היו אומרים לי, אז תחשוב כמה דפים, ואז אומרים לי, שמע, זה לא טוב, אין לנו תקציב לזה, תתחיל להוריד. הוא היה מתחיל מ-15 ל-10, ואז הוא מגיע ל-10, הוא אומר לו, שמע, יש לך פה כמה סצנות, אין לנו תקציב לזה. הוא היה מתחיל להעיף סצנות, להוריד. אז אתה מבין, כאילו, כל מה שאתה מדבר, אנחנו מדברים על זה בדיעבד, אבל תחשוב כמה הכתיבה פה קשה, אתה גם כותב רק כשיש לך את האישור, אחרי שאתה מסיים, לא מאשרים לך, כן תקציב, ואז שמאשרים לך, מעיפים לך סצנות, כן תקציב לצלם את הסצנות. אז אתה מבין לאן הגענו. ועדיין עם כל הבעיות האלה, זו הסדרה הכי טובה שהייתה בארץ. בוא ניגע בנקודה הזאת, למה לדעתך זו הסדרה הכי טובה בארץ שהייתה? וואו, אתה מגיע לשאלה הזאת מוקדם מדי, כי אני חושב שהוא פגע פה בפרות הקדושות. פרה הקדושה זה, אתה יודע, זה המשטרה, אני לא זוכר בארץ שעשו, ויכול להיות שעשו סדרה על המשטרה, ונכנסו למקומות הכי אפלים שלה. ושמעתי המון תגובות על אנשים מתוך המשטרה, וככה זה נראה, אתה יודע, המשטרה מלוכלכת, לפעמים מסריחה, לפעמים משוחדת, והתפקידים, אתה יודע, מי שעולה למעלה לא תמיד עולים, כי צריך לעלות. ויש את הדבר הזה. ודבר שני, ואני הבנתי שזה סיפור אמיתי, מה שהוא סיפר שוב בכל מיני קומבינציות אחרות, היה כזה סיפור של שוטרים מסריחים, ולקחת את הסיפור הזה ולהעלות אותו לדרגה כזאת, לכתוב קודם כל דמויות, כמו של עמוס, אתה יודע, עמוס תמם, ודמויות של שלום אסייג, ודמויות של טל בן ארוש, ולהוסיף להם נדבכים בכל מיני מקומות, אז אתה יודע, אז יש לך פה שלושה דברים, גם הנושא, ואיך שהסדרה יצא, הליהוק, שהליהוק לדעתי זה אחד הדברים הכי חשובים בסדרת טלוויזיה, והכתיבה. ושוב פעם, אנחנו יכולים לדבר על עונה שנייה ועל עונה שלישית, אבל אתה יודע, להצליח להחזיק עונה כזאת 3 עונות, בתקציבים של כאן, שזה תקציבים מאוד נמוכים, אתה יודע, לא קנו אותם נטפליקס כמו בפאודה, שמעביר לך תקציבים מטורפים, או דברים אחרים, ועוד משהו שאתה גם לא זוכר, שהעונה השנייה צולמה בקורונה. אז היו להם הרבה פעמים שהם הגיעו לסט ואין להם שחקנים. כי הוא חלה בקורונה. היו תקופות בעונה שנייה שפשוט שלום אסייג שבוע בבידוד. טל בן ארוש שבוע בבידוד. אם אתה זוכר את הסצנה הזאת בנתב"ג, שעמוס ככה עובר שם בבידוד ונוסע לאיטליה, באותו יום שהם היו צריכים לצלם אותה, ונתב"ג סגרו בשבילם, זה היה קורונה, עמוס חלה. הם היו צריכים לצלם את הסצנה הזאת 5 חודשים אחרי זה, ולסגור במיוחד את נתב"ג. הסדרה הזאת יצאה מכל מיני, אתה יודע, תסבוכות, ועדיין מצליחה, וזה הסיבות שלהם. תשמע, אני חושב שהיא אחת הסדרות היותר טובות, כמו שאמרתי, העונה הראשונה בעיניי הכי טובה שהייתה פה, הסיום שלה, ההתחלה שלה, הכל הייתה על ווליום גבוה כל הזמן. להגיד שהכי טובה זה קצת... בארץ, שוב פעם. ברור בארץ. אתה יכול ללכת לי, להגיד לי מישהו שעכשיו באחרונה כאילו סדרה ברמה כזאת? לאחרונה לא, אבל אתה יודע, אבל כן היה לנו את הבורר, שהייתה סדרה מעולה. מאוד ישנה והיא קצת יותר, לדעתי, היא פחות אתה יכול ללכת איתה, כאילו להשוות אותה, כי היא מאוד ישנה. היו שם תקציבים מטורפים וגם יותר גדולה לדעתי, מבחינת כמות הפרקים. כן, הייתה גם יותר עונות. אבל מה עוד היה? היה...
וואי, כאן 11 היה להם עוד סדרה טובה. וואי, אני לא זוכר פתאום. קבלתי איזה בלקאוט לסדרות. היו הרבה סדרות טובות, אבל שוב, אם אני הולך לכיוון כאילו של מנהיג שיכולה ככה להשתוות, זה אולי פאודה שאתה לא אוהב. פאודה ומנהיג ברמה מאוד דומה. ועוד סדרה זה הכפולים. הכפולים, אם צריך לראות. כפולים. אני לא זוכר אם ראיתי אותה, אבל אני הזכרת לי סדרה שכן אהבתי, עם, איך קוראים לו? עם הבחור מארץ נהדרת. אסי כהן, שהם שלושה חברים שחזרו מהשבי. החטופים. כן. נכון, גם הייתה סדרה ברמה טובה, אבל גם היא מאוד ישנה. אתה יודע, לי מאוד קשה, אתה יודע, להשוות סדרות בתקופות שונות עם תקציבים שונים. לא, אז ללא ספק מנהיג היא הסדרה הכי טובה בערך ב6-7 שנים האחרונות, מלפני תקופת קורונה עד עכשיו, וזה אני מסכים. אז אם אתה לא רוצה ללכת אחורה, אז פה הסכמנו על הדבר הזה, כי שום דבר לא ריתק אותי כמו שזה ריתק אותי ברמה הישראלית, וגם אולי ברמה העולמית. אני ראיתי הרבה סדרות נטפליקס שדיברו עליהם, ושום דבר לא ריתק אותי כמו שזה ריתק אותי, שרציתי לראות פרק ועוד פרק ועוד פרק, והייתי חייב כי צריך לישון. דיברת על הליוק, והליוק במנהיג הוא על גבול המטורלל שהצליח בעיניי. כי טל בן ארוש, ניקח אותה כדוגמה, סליחה, לא הכרתי אותה לפני זה, אני לא יודע אם הייתה מוכרת לפני זה. שוב, היא לא הייתה מוכרת, היא שיחקה יותר בסדרות קטנות, בסדרות נוער, בכל מיני סדרות, אבל גם אני אגלה לך מי הביא אותה, המלהקת הביאה אותה, ואמר זה התפקיד בשבילך, וגם הבמאי וגם רועי עידן הלכו עם זה. וזה, אתה יודע, זה ניחוש, לפעמים מצליח, לפעמים לא מצליח. נכון, והפעם הוא הצליח כאילו בצורה מאוד מאוד טובה. טל שיחקה את הדמות של השוטרת הקשוחה, הטובה, אבל הממורמרת בצורה הטובה ביותר. והאימור הכי גדול שלהם, בעיניי יותר מהכל, זה שלום אסייג. שעד אז כולם מכירים אותו מסטנדאפ, אם אתה מכיר אותו מצחוק בעבודה, אתה מכיר אותו משנות ה-90, אתה מכיר אותו מהסטנדאפים שיש לו ביוטיוב, שהוא היה בן 20, ככה רזה מקל. אבל הוא היה ככה, זה משהו, הוא היה בן אדם מצחיק. ולראות אותו בתור שוטר רציני, בלי טיפה אחת של צחוק, זה עושה לך אפילו קרינג'. אני הרגשתי בפרק הראשון כזה, מה הוא קשור ליצן הזה? אבל אתה יודע מה אבי נשר אמר? אבי נשר אמר שהשחקנים הדרמטיים הכי טובים הם הקומיקאים הכי טובים. אבי נשר גם לקח את אדיר מילר לשחק בסרטים דרמטיים, והוא לא יותר מדי טוב. לא, אבל לא יודע. הוא בסדר. כשחקן דרמטי אדיר מילר טוב, לא, אתה יודע. עמוס תמם יותר טוב משתיהם. עמוס תמם יותר טוב משתיהם, ועמוס תמם לא עשה קומדיה. שוב פעם, אנחנו מדברים על קומיקאים, אתה יודע, אני מסתכל על קומיקאים, אתה יכול לקחת את שלום אסייג קומיקאי, אדיר מילר, שני כהן, איך אתה מחשיב אותה כקומיקאית, לא קומיקאית? אסי כהן, גם אסי כהן קומיקאי. אסי כהן גם שחקן קומיקאי, הוא הגיע מקומיקאית, אני אגלה לך פה משהו, גורי אלפי לדעתי הוא הבן אדם שאני הכי אוהב פה בארץ, כי הוא גם קומיקאי טוב, גם שחקן מעולה, וגם אחד הבמאים הכי טובים שיש פה. גורי אלפי, מה הוא עשה? את הטבח? הטבח זה היה גורי אלפי? נכון, גורי אלפי עשה את הטבח, הוא ביים את החיות הכי טובות שלי, הטובות שלי, עשיתה MBS, הוא עשה גם סרט, ביים אותו וגם שיחק איתו על בסיס איזשהו ספר לחוץ חתונה. גורי אלפי מוכשר. גורי אלפי מוכשר. לגמרי מוכשר. אז אתה מסתכל על התזה הזאת של אבי נשר, הוא צודק. ההפתעה עם שלום אסייג היה שמי שבסוף הביא אותו זה המפיק שלה, בכלל, כל הסדרה הזאת, יואב גרוס, אם אני לא טועה, והוא הביא את שלום ואמר, בוא נעשה את שלום, אני בטוח בו. והתפקיד, אתה יודע, שלום אסייג כאילו בכתיבה כבר ידעו שזה הולך להיות הוא. שרועי עידן כתב, הם ידעו ששלום אסייג הולך להיות, כי הם באו את זה מהבית, כאילו, והם ידעו שזה יצליח, אתה יודע, וזה, שאתה שואל למה הליהוק הזה כל כך הצליח, זה לפעמים, אתה יודע, בסרטים, בסדרות, לפעמים האינטואיציה הקטנה הזאת, הבחירה הנכונה בשחקנים, זה מה שאני אתן. אם אתה תשאל אותי, אם היה שחקן אחר במקום שלום אסייג, האם הסדרה הייתה מצליחה ככה? לא.
אני חושב שאני יכול להסכים איתך. אני חושב שמה שהיה מיוחד בשלום אסייג בסדרה הזאת, זה איכשהו הוא יצר לדמות אמינות. בגלל שאתה מכיר את שלום אסייג כדמות של קומיקאי, מצחיק, ופתאום אתה רואה אותו כממורמר, ויחד עם כל הדמות של איזי, שהיא דמות ממורמרת מלעצמה, שכאילו פעם היו לה חיים, והיום הוא עם אישה שהיא לא אוהבת אותו, והוא לא אוהב אותה כי היא בגדה בו, ופתאום הוא מגלה שחברים שלו ככה, וזורקים אותו ממחש, והיא ממורמרת לעצמה, אז אתה אומר, בונה, זה יכול להיות שלום אסייג, כאילו, כן, לפני 20 שנה, שהוא היה עם ברק, שהוא הכיר אותו, ועם דודו המפכ"ל, הוא היה מצחיק של החבר'ה, ואז הוא הלך להשתנקר על כולם במחש, ונהיה ממורמר, כי אין לו חברים יותר. ואתה אומר, זה יכול לקרות, זה כאילו, אני מדמיין את שלום אסייג, אוכל איזה מרמור, איזה יום אחד, זה נהיה רציני. ויש כמה רגעים שהוא לא משחק טוב, אבל זה לא משחק טוב, ויוצר אמינות, כי הדמות מדברת מרגש, וככה אנשים אמיתיים מדברים, כי פתאום הם לא כל הזמן טייט על הטקסט, וטייט על המילים שהם אומרים, וטייט על הצרידות בקול, וכל הדברים האלה, והוא היה, לא, הוא משחק טוב, אבל כאילו נפעל לו בעונה הראשונה בעיקר, כמה רגעים שהוא, אתה אומר, בונה, זה לא משחק טוב, אבל זה אמין לי ברמות, וזה השיחוק המטורף בעיניים שלום אסייג, כי הוא גרם לי להאמין שהוא איזי. לא רק לך, אתה יודע, הוא זכה על הדבר הזה פעמיים, לדעתי בפרס המצטיין, והרבה אנשים הופתעו בארץ במיוחד. אם אתה תשאל כל מבקר קולנוע, כל בן אדם, מה הוא חושב על שלום אסייג, יגיד לך, הליהוק הכי טוב של העשור, אף אחד לא האמין, ואתה יודע מה מצחיק, שהולך להיות עכשיו סדרה הם הולכים לעשות עוד סדרה חדשה ביחד, וגם שלום אסייג הולך לשחק שם תפקיד איזשהו של... אמרתי מאוד של איזשהו אבא של מאפיונר, לא זוכר בדיוק מה, איזשהו משהו מטורף, וזה הולך להיות עוד יותר טוב, אתה יודע, כי אתה כבר יודעים מה אתה הולך לקבל משלום אסייג, וגם יש המשך למנאייק, אתה יודע, המשך למנאייק. יש עונה 4? לא עונה 4, זה יהיה פריקול על הדמות של טל בן ארוש, כאילו אנחנו מתקדמים עוד כמה שנים קדימה, והיא הולכת להיות, לעזור להם, המשטרה בבאר שבע עם כל החמולות הבדואיות שם, כי יש שם איזשהו כמה מקרי אלימות, אז גם כאילו אתה יודע, מנאייק ממשיכה באיזשהו קונספציה עם טל בן ארוש, ועדיין לא יודעים אם יחזרו שם, שלום אסייג לדעתי לא יחזור לשם, אבל מי יהיה שם, מאיזו תקופה, אבל הולך להיות מאוד מעניין. מי שבטוח לא יחזור לשם זה עמוס תמם. בוא נדבר רגע גם על... אתה רוצה לדבר על הפיל... עוד לא, בוא ניתן להם קצת את מתח לסוף. בוא נדבר קצת על עמוס תמם ועל לייבו דורון בר דוד, אם אני לא טועה את השם שלו. נכון, דורון בן דוד. דורון בן דוד. אני חושב שהשילוב של שניהם, ואני אצא אולי גזען, כאיזשהו דמויות מזרחיות, וולגריות, עברייניות, דיברנו על ליהוק, הוא ליהוק מושלם. עמוס תמם אולי השחקן הכי טוב במדינה, לזמן הזה בערך, והדמות שלו יושבת עליו ברמה מטורפת. ולייבו מצד שני, הוא כאילו השוטר המחורפן, שוטר הבלגניסט, והשילוב של שניהם של קור רוח ובלגן, יוצר ביחד, בשתי העונות הראשונות, את הנבל המושלם. כי הוא רוצה, בוא נשתגע, נרצח את כולם, והוא כזה, לא, עוד יומיים, עוד 3. ואז ביחד יוצא איזשהו, כי את לייבו היו תופסים תוך שבוע. זה גם מה שסדרה אומרת לך, את לייבו היו תופסים תוך שבוע. כי מתי שהוא פעל לבד בעונה האחרונה, תפסו אותו. ועמוס, הוא יותר מדי רגוע, הוא יותר מדי, לא הולך מול החברים שלו, לא מקריב שום דבר. והשילוב של שניהם יצר את הנבל המושלם. אבל תחשוב כמה כאילו, אתה יודע, גם עשו את זה בתוך הסדרה. הארגון הפשע הזה נמצא המון זמן במשטרה, והמשטרה כביכול או לא זיהתה, או לא ניסתה כאילו לזהות אותו, ומתישהו זה יתפוצץ, אתה יודע. אז זה בלי כל מיני המקרים שצצו שם, הארגון הזה יכל להמשיך בשקט, עוד 10-20 שנה בשקט. כן. אם לא היה הבחור ההוא בעונה כאילו שרצח את הזה, והיה את המשטרה שם, כל הסיפור בפרק הראשון, זה סדרות, אנחנו לא פוגשים אותה בנקודה שבה הכל נהיה מעניין.
ולא בנקודה שבה סתם לוקחים כסף וזה. אבל בואו נדבר גם על הליהוק הגרוע של הסדרה בעיניי. אופה, הליהוק הגרוע, זה עוד לא... שמעתי? יאללה, שוט. סבלימינל. גרוע? וואו, אתה מפתיע אותי. למה גרוע? כי אם אמרתי שלום אסג, החוסר אותנטיות שלו יצרה אמינות לשוטר ממורמר שרוצה זה, סבלימינל, החוסר אותנטיות שלו, יצרה דמות לא מפחידה. סבלימינל הוא לאבבוי, הוא כזה, הוא טדיבר. הוא טדיבר. את הצל לא אוהבים, את סבלימינל כולם אוהבים. אם אוהבים את הצל... רגע, אז אני אשאל אותך ממקום אחר. אתה מכיר, אתה שומע, אתה עוקב אחריו? אחרי סבלימינל? כן. שירים, לא ברשתות החברתיות. פה הנקודה שנפלת. רוב האנשים שראו את סבלימינל לא מכירים אותו. אנחנו מדברים על 50% לא מכירים אותו. אני, שוב פעם, שמעתי פה וזה, לא עוקב אחריו. לראות אותו כדמות העבריין, כדמות הזה שצריך לעשות עסקים, והוא המאפיונר, אותי קנה. בכמה דברים. כי זה אחד התפקידים הראשונים שלו, הוא לא שחקן מקצועי, כביכול שאתה רואה אותו בכל סדרה, והוא עשה את התפקיד שלו טוב, כתפקיד ראשון שלו. שנייה, אתה לא הכרת את סבלימינל בכלל? כאילו לא כזמר בכלל? שומע שירים, כן. לא, לא ידעת שזה הוא? בהתחלה שראיתי אותו, אתה יודע, זיהיתי אותו כי שוב פעם, כולם כתבו על התפקיד של סבלימינל, אבל לא, אין לי איזשהו רגש עליו, אני לא מכיר אותו מהשירים, לא מכיר את הדעות שלו, ואני חושב ככה שזה 50% מהקהל שראה אותו. הם לא מכירים, וזה היה היתרון של סבלימינל, כי הוא הגיע שם כשחקן שהוא לא שחקן אמיתי, כביכול זה תפקיד ראשוני שלו כמשחק ותפקיד ראשי כזה, והוא נתן שם אחלה הצגה. התחברת אליו? כן, שוב פעם, בגלל החוסר המקצועיות שלו, בגלל שהוא הגיע משהו nobody, שזה אחד התפקידים הראשונים. אם היית שם שם תפקיד, אתה יודע מה, איזשהו שחקן ממוצע, סתם דוגמה, אתה יודע מי עוד יכול ככה להתאים לתפקיד הזה? אורי גבריאל. אבל למה אורי גבריאל? בגלל התפקיד שלו בבורר, אז יש לנו את הקונוטציה הזאת. אבל זה נכון, אורי גבריאל שחקן עבריין מעולה. נכון, אבל זה בגלל הקונוטציה שיש לנו. אבל פה ההפקה באה, וגם הליהוק, הלכו מעבר, אתה יודע, עשו הפוך על הפוך, להביא שחקן, שהוא לא שחקן, להביא את סבלימינל עם הפוזה שלו, וזה, להראות לו דברים שהקהל לא מכיר אותו. אני דווקא חושב שזה ליהוק מעולה שלהם. לא יודע, אני אישית חשבתי כל העונה הראשונה, עד שהתרגלתי, שהוא כל משפט שני יוציא יו יו, כאילו יציא לו הזה, הוא לא... אבל זה ההבדל ביני לבינך, אתה מכיר את השירים שלו, אתה עוקב אחריו. תחשוב שרוב הקהל לא מכיר אותו, חוו אותו פעם ראשונה. אולי, לא יודע, אני פחות, לא, גם אותו וגם את גילי, אבל גילי היה פחות משמעותי בסדרה, אבל בעיניי... כן, גילי פחות, הוא היה כקיקסייט שם. שתיהם היו בעיניי ביחד, סליחה, עם גם האחות של טל, הליהוק הגרוע של הסדרה. אני אגע לך עוד צל, אשתו של שלום אסג, אתה יודע למה היא לא הופיעה בעונה שנייה? למה? היה קורונה, הייתה חולה קולון. אורנה פיטוסי קוראים לה? כי היא הייתה אחד מסרבות החיסונים. כן, והיא פשוט לא הסכימה להתחסן, לא הסכימה לעוד כל מיני דברים בתוך הסט הזה של המנאייק בקורונה, ופשוט היו צריכים להעיף אותה מהעונה השנייה. כתבו אותה החוצה, מה שנקרא. כן, היו, אז תחשוב כמה עוד, אתה יודע, בעיות היו לכותב, אתה לא מאמין, כאילו. פתאום הוא אומר לו, שמה, היא לא ממשיכה, אתה צריך להעיף אותה. הוא צריך עוד פעם להיכנס לכל הדראפט 200 ומשהו, ולהתחיל להעיף אותה ולמצוא איך הוא מכניס לשם עוד דברים. שמע, נתונים מעניינים אתה אומר לי, לא מכיר את הידע הזה, את העובדות האלה בכלל. את האמת, אני חייב לדעת, איזה אתר תמיד המידע הזה, שלח לי אותו בפרטי. אתה יכול לכתוב אותו בגוגל. לא, אולי שאתה עוקב בלייב, אז אתה שומע את זה, אני פשוט לא עקבתי על זה בלייב. יפה, אבל זה הקטע, אתה גם עוקב בלייב, וגם אתה נמצא במעוז התגובות האייטרים, אני קורא לזה, שזה הטוויטר. בוא, דיברנו על ההתחלה, על העונות, על הסדרה הטובה, על הליהוק. בוא נדבר על הפיל שבחדר. כמו שדיברנו מההתחלה, בוא נדבר על הסוף. בעצם,
איך אתה מגדיר את הסוף? אני אגיד לך, היו צריכים להגיע לאיזשהו סוף. תאמת, אני אגיד לך, העונה השלישית בשבילי הייתה מאוד איטית, מאוד מאוד איטית. הם הלכו, סיפרו את הסיפור מאוד, בצורה מאוד איטית, אולי התחברתי, אתה יודע, רק מפרק חמישי-שישי, זה התחיל להגיע לאנשהו. כל הסיפור הזה עם הוא כן, הוא לא, לקח המון זמן, כי הוא רצה לספר המון סיפורים, לא סתם הוסיפו שם גם את הבת שלו, את קימור אזולאי, ועוד שחקנים, ובסוף אתה יודע, צריך להחליט, אתה צריך להרוג איזשהו דמות, פאודה עשתה את זה תמיד, לפאודה תמיד היה איזשהו דמות שמתה בכל עונה, כל פעם בצורה הירואית אחרת, וגם פה היו צריכים להמציא, האם הדרך שהם המציאו אותה שהוא נהרג בשנייה האחרונה, יש כאלה שאהבו את זה, יש כאלה שלא אהבו את זה, ואז לראות את הבאות של איזי, זה איזשהו אין סופי, כאילו, אתה יודע, סוף כזה, שאתה לא יכול לסיים את הסדרה בלי הפרצוף של איזי, של שלום אסייג. אני חושב שאפשר היה להמציא סוף יותר טוב. אני חושב שהעונה השלישית הייתה בסימן ההיפוך שעושים לברק, הופכים אותו מנבל לא גיבור, אבל סוג של יותר אתה תתחבר אליו, ורצו לגרום לך, לצופים כאילו, שלא תרצה שהוא ימות, לראות ממנו עוד, ולראות לאן הדבר הזה יתגלגל וימשך. והבעיה שלי, כמו שאמרת, זה מי רצח אותו? שזה רצח אותו האח של השוטר שלהם, שכחתי את השם שלו עכשיו, של חנן סלאמה, וזה היה בעיניי הטעות, כי כאילו לא עושים בדיקת רקע לפני, לא יודעים מי מגיע לפה, כאילו זה קצת מוזר היה. לא, שפעם, אבל אתה יודע, יש הרבה דברים כאלה. זה לזרום, כן, אני מקבל את הזרימה, אבל זה הייתה הבעיה, אבל בניסיון של להפוך את ברק מדמות מניאקית מאוד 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 בעונה שנייה, לדמות שאפשר להתחבר אליה, בזכות הבת שלו, בזכות הקשר הזה, הוא הצליח להם, והסוף הוא לא הסוף בשביל ברק, הסוף בשביל ברק היה מגיע לו למות, כי כולם ידענו שמגיע לו למות, כי הוא יצא חתיכת כלב, שעשה רק דברים רעים. לא, אבל שוב פעם שאתה אומר למות, למה? כאילו... הוא רצח בעצמו את החברה שלו הראשונה. לא, אני מסתכל מבחינת תסריטאית, אתה יכול להגיד, מגיע לו למות וזה. מבחינת תסריטאית? מבחינת תסריטאית, זה הסצנה הכי טובה שאתה יכול להגיד, שאתה שלם איתה ב100%. איך הוא מת? איך הוא מת, אתה מדבר? כן. אם איך הוא מת, לא, אבל העובדה שהוא מת היא נכונה, כי היא נכונה לסגירת המעגל של איזי. כי איזי... לא, פה הטעות, אני לא מסכים איתך. אני לא חושב שאתה צריך להתפשר מבחינת תסריטאית כדי לסמן וי על מוות של דמות. יכול להיות שעל זה, אני מסכים איתך על זה, אבל על העובדה אני חושב שהייתה פה התפשרות בסצנה האחרונה כדי לסמן וי, ואני לא מסכים איתה. אתה יודע, אז אם אתה לא מוצא סצנה טובה כדי להרוג דמות ראשית, אל תעשה את הסצנה הזאת. דווקא, ואתה יודע, וכאילו, וכולם דיברו כזה, התלהבו מהסוף, וזה וזה, בלייב כאילו, ואני לא התלהבתי, אתה יודע, וכולם התלהבו בגלל שכאילו, אמרו, מגיע לו למות, לא מעניין אותו איך. ואני לא מסכים עם זה. כי מי שראה את שובר שורות, והרגע הזה שאתה יודע, אנגזיה שזה, שהנבל הגדול זה גיסו, זה היה רגע מכונן, ובסוף אתה יודע, זה לדעתי, וגם אז בשובר שורות, זה לא היה פרק האחרון, זה היה פרק לפני האחרון, או שני פרקים לפני האחרונים. והם בזבזו עוד שתי פרקים שם על סתם. אבל אתה צריך ליצור, אם אתה, במיוחד שאתה יודע שזה פרק האחרון של הסדרה, ואין עונה רביעית, אתה צריך לגרום לסצנה כזאת האחרונה, שהיא וואו. ולא היה... אני מסכים. אני חושב שהם... לא זלזלו, אבל בחרו את החלטה המאוחדה. הוואו לא היה. עם העובדה שברק היה צריך למות, עם זה אני מסכים מבחינת הסרטית. עם איך, אני גם מסכים איתך שהוא לא היה צריך למות ככה, זה היה מאוד, לא יודע אם להגיד, לא צפוי, כאילו, לא ראינו את הפחד של ברק. זה מה שהיה חסר לך. ברק היה צריך לפחד
ואז למות. זאת אומרת, היה צריך, לא מרדף, אבל משהו שממש ממש ממש יגרום לנו לחשוב שזהו, ברק מפה הולך רק לקבר, ברק לא יצליח להינצל, ולראות את החרטה שלו. ברק לא התחרט לרגע על הדברים שהוא עשה. גם מול הילדים שלו לא התחרט, וזה נראה לי הטעות, הבעיה שלך הייתה, כי זה הבעיה שלי הייתה, שברק לא התחרט, וזה עשה לנו תחושה של, בוא'נה, הוא נשאר מניאק, הכלב הזה, וזה לא טוב. לא, אבל אני לא חושב שהוא גם היה צריך להתחרט, כי זה דמות כזאת שהיא לא מרגישה מה שהיא עושה, אתה יודע, אין לה רגש. אני אגיד לך, שמה, אבל בוא נדבר, סוף אלטרנטיבי. אני אגיד את שלי, תגיד לי, בוא תמציא לי סצנה שלך. אני חושב שהסצנה הייתה צריכה להיות איכשהו ששלום אסייג מעורב שם. אתה יודע, באיזשהו מצב שהסוף של הסדרה הזאת היה חייב להיות, שבו איזי והמסתמם נפגשים ביחד, באיזשהו, אתה יודע, איזשהו סנייפר, או איזשהו מישהו מרחוק, לא יודע מה, אבל זה הסצנה האחרונה, שעמוס תמם מת ליד הרגליים של איזי. ואני לא מצליח להבין איך כאילו היוצר שכתב את הסדרה הזאת, והעוזרים שלו לא חשבו שזה כאילו חייב לסיים את הסדרה הזאת. הם חייבים להיות ביחד ברגע הזה, ולא סתם בסוף, גם הם הבינו את זה, והם הלכו והכניסו את המבט של איזי בסוף, כי הם אמרו שזה לא יכול להיות ביחד. אז אני מפספס למה לקחת את השתי הסצנות האלה, ויכול להיות שוב הרבה תירוצים, אני גם לא יודע למה, אתה יודע, אבל יכול להיות כל מיני דברים תקציביים ודברים אחרים, אבל במקום לקחת את השתי הסצנות האלה ולהוציא אותם, כי בסוף אתה רואה שהיה מאוד חשוב ליוצר לשים את הפרצוף של איזי. למה לא לעשות אותו באותו פריים? למה לא למצוא איזושהי סצנה אחרונה, שאתה גם רואה את איזי, ואתה גם רואה את שלום אסייג, אתה רואה את עמוס תמם ביחד. וזה, פה אני חושב שהיה פה איזשהו פספוס. מה הסוף האלטרנטיבי שלך היה? אז אני אגיד לך, קודם כל אני אענה על הסוף שלך, ואחרי זה אני אדבר על הסוף שלי. אני חושב שהסוף שלך הוא סוף, אני אקרא לזה, וסליחה אם אני אבייס אותך, קצת סחי, קצת בנאלי, קצת, זה צפוי. כאילו, הוא היה עובד ב100%, היינו מקבלים את זה ואף אחד לא מתלונן. אבל הם ניסו לעשות משהו אחר, ואני מבין מאוד מה הם ניסו לעשות. הם ניסו להדגיש לנו את הפער והשינוי ששתי החברים הטובים חוו. שהאחד כבר סיים את המלחמה שלו, יכול לשבת, לנוח, עם האישה שלו, עם החברים הטובים שלו. והשני עדיין במרדף, באיך לברוח, איך כאילו הוא אוכל את כל החרא שהוא אכל. כאילו הוא אוכל את הדייסה שהוא בישל לעצמו. ובסוף הוא גם, מה שנקרא, הורעל מהדייסה של עצמו. ודווקא הסוף הזה שהוא מקבל את השיחת טלפון, והעיניים שלו כאילו בתדמה, ומה אני הבנתי באותו רגע משלום, כאילו מאיזי, זה שיט. אין לי למה לחיות יותר. כל מה שיש לי עכשיו מול העיניים, כל החברים האלה, הם לא שווים יותר, כי אין לי בשביל מי להילחם, אין לי איך לחבר אותם. וזה מה שאני הבנתי בעיניים שלו. אני מסכים איתך, אני גם הבנתי את זה שזה סוגר איזשהו סוף מטאפורי כזה, שכאילו נגמרו החיים, כי אין לו... לגמרי, וזה היה מאוד יפה. וזה, אני הייתי משחזר את זה. כי הרגע הזה היה שונה ומיוחד, ומתאים מאוד לדמות של איזי, שכל הזמן, במיוחד בעונה הראשונה, איזה נרטיב שהם ניסו לצייר לנו, זה שהוא לא רודף את זה בשביל עצמו, הוא רודף את זה בשביל... לא רודף את זה בשביל הצדק, הוא רודף את זה בשביל עצמו, כדי שלא יהיה. וברגע הזה שלו הפסיק לפעול, אין לו את ברק יותר, הרי לא מעניין אותו לייבו, לא מעניין אותו ראש הממשלה, כל הזמן גם זה מה שהוא אמר לנו בעצמו, אז אין לו למה לחיות יותר. טל לא חברה שלו יותר, כאילו לא חברה שלו יותר, הבת זוג שלו לא בת זוג שלו יותר, כי הם התחברו אליו בגלל ברק, כאילו הכירו אותם בזכות ברק. אבל מה הסוף שלי? אני הייתי מכניס את ברק, הייתי עושה קצת יותר טוויסט, הייתי לוקח את טל לקיצון, והם כאילו רמזו על זה, והייתי ממשיך עם זה. הייתי הולך, הייתי חוטף את הבת שלה, את קים אורזולאי ואת הבן שלהם, הייתי משתמש בערבים כאילו, שהיו איתה בתור קלף עליהם, והם היו מחזיקים את הבת שלו, והייתי גורם לברק להתחנן, להרגיש לנו חמלה, ולחשוב
לתת לו לחשוב שברגע שהוא יודע על הכל מול הערבים, ויוותר על הכל, וזה רק כדי להחזיר את הילדים שלו, הוא יקבל חמלה, ואחרי כל זה, שמישהו ידפוק לו כדור בראש, ולא איזה מג"בניק משוגע שרצח את האח שלו. וזה כי חנן, עם כל הכבוד לחנן, הוא לא היה דמות כזאת חשובה, לא היה אכפת לי ממנו שהוא מת, ולא אכפת לי ממנו שהאח שלו נוקם את... אכפת לי מהאח שלו, מה, אני אקבל פריקוול על אח שלו? אני, בכלל איך שאני קיבלתי את זה, למה זה ביאס אותי? אני לא אקבל פריקוול על אח שלו, על מי זה ולמה הוא בכלל כזה חשוב לו. אני אגיד לך את האמת, הסוף שלך מאוד מעניין, אבל הם לא עושים את זה, כי אני חושב שבכלל כל הקטע, ההמצאה הזאת עם טל בן ארוש, ושהיא עושה סטוקין לבת שלו, היה מיותר לגמרי, כאילו זה לא... כי לא המשיכו אותו, בגלל זה הוא מיותר. לא המשיכו אותו, אז בשביל מה להתחיל אותו? וזה גם אחד הבעיות שכנראה אמרו לו, אין תקציב, לא, אולי, בגלל מה שאמרת לי, בגלל הפריקוול של טל, אז הוא לא, מה שנקרא, לחץ על ההדק. אמרו לו, טוב, תקשיב, אנחנו צריכים, היא דמות אהובה, אנחנו צריכים לעשות ממנה, אז אל תתן לנו שתהיה רעה. לא, אין בעיה, אבל בכלל, אתה יודע, אני חושב שהעונה השלישית עם טל, היא הייתה מאוד מבוזבזת. כי הגיעו אותה לשיא בעונה שנייה, ועכשיו אתה צריך איכשהו לרדת מהאולימפוס הזה, אבל הם חייבים להשאיר אותה. ולא היה לו איך להשאיר אותה, והוא המציא לה סצנות הזויות ולא מתאימות, כי הוא צריך להשאיר אותה לפריקרול הזה, אתה מבין כאילו? אז אני חושב שבכלל בעונה שלישית טל התבזבזה לנו, בגלל שאנחנו חושבים קדימה וקדימה, וגם כל הסיפור עם הבת של עמוס היה מיותר, אז הסיפור שלך, של הסוף שלך מעולה, מעניין, אבל הוא פוגע פוליטית. כן, אז זהו, אז נראה לי זה פשוט הוא הלך לאמצע, הוא רצה איזה סיפור נקמה מהעבר, אבל אתה יודע מי הייתי עושה את זה? אולי אם הייתי סיפור נקמה בכלל, הייתי מחזיר את אשתו של השוטר המושחת הרוסיה, בעונה הראשונה, שהוא היה בן זוג שלה. לא יודע, משהו כזה. הייתי עובר הפתעה, מישהו שאנחנו צריכים רגע להיזכר יותר זה השוטר המפגר שדפק בוקס ללייבו לפני דקה, לא ללייבו, לאושרי הזה. הייתי נותן ללייבו לרצוח אותו. הייתי נותן... יפה, אולי ללכת ללייבו לרצוח אותו. הייתי נותן משהו כזה, השוטר, המג"בניק, האח של חנן, הוא פשוט לא היה סוף מגיע לו. ברק יוצג כיותר חכם מזה, המשטרה יצגה יותר חכם מזה, ואולי זה גם איזשהו מין איזו דעה פוליטית על כל הזה, שהם לא יודעים להגן על תוכנית עדים, אפילו על מפקד תחנת משטרה, אפילו שהיה עבריין, הם לא יודעים להגן, ומגיע איזה מג"בניק מטומטם ויורה בו. אולי זה כזה, זה מין איזה אמרה או משהו כזה. יכול להיות, אבל אתה יודע, אנחנו יכולים להיות לא מרוצים, תסתכל, הרבה כתבו בגוגל, בהרבה מקומות על הסוף, יש כאלה שאהבו, יש כאלה שלא אהבו, אנחנו במקום, אנחנו נמצאים... אתה ראית משחקי הכס, נכון? לא. לא, אוי ואבוי, שלום. כן, אז... אחד המינוסים שאני לא התחברתי על הדבר הזה, אולי בעתיד אני אתחבר ואני אעשה על זה בינץ'. אז אני לא אגיד על זה מה שאני חושב. כי היה לי משהו מאוד יפה, אבל עכשיו אתה ביאסת לי את כל הזה. אז זהו, נראה לי סיכרנו את הכל. יש לך משהו להוסיף? לא, שזו הייתה סדרה מעולה, ואני מחכה לפרויקטים הבאים של רועי עידן, של שלום אסייג, כולם כבר, אתה יודע, מוקלטים עכשיו, מופקים עכשיו, ונקווה שאתה יודע, המלחמה תיגמר, חטופים יחזרו, ונחזור קצת, אתה יודע, לחיים נורמטיביים מבחינת התעשייה הישראלית. אמן, אמן, אמן. אתה יודע איזה סדרה, אני כן מחכה לה בכאן 11, נראה לי אמרתי לך את זה כבר. האיש שרצה יותר מדי, לדעתי, הסדרה... נכון, צריכה לצאת עוד כמה ימים, הבנתי. כן, סדרה מהספר של דרור משני, ולדעתי הולכת להיות סדרה ברמת מנאייק ואפילו יותר. לא... אתה מגזים קצת, אבל בוא נראה. שמע, דרור משני, הספרים שלו כן, הם אבל ברמה... הם עשו כבר איזשהו סדרה עליו. תיק נהדר, זה נכון, מהספר שלו. וזה לא כל כך הצליח בארץ. לא יודע. כי הוא בלשי מדי, אז אולי זה לא יתחבר, אולי לא מתחברים לבלש. אני רוצה, אני אראה את זה, זה המסר שלי. סתם דוגמא, תיק נהדר, סדרה מאוד טובה, אבל היא לא דרגה את הרייטינג, היא לא דרגה בבאז, היא לא דרגה אף אחד, אתה יודע. ויש סדרות בכאן 11 שהן עושות משהו. הן עושות באז, הן מדרגות משהו, יש שיח.
כאן 11 זה ההוט 3 החדש. עם הסדרות הישן, כאילו הם החדש. כן, נשמע, אני חושב שסדרה כמו מנאייק תיזכר להרבה שנים פה. שלום אסג, איך שהוא הצליח להיכנס לספרי ההיסטוריה של המדינה, לא רק בתור קומיקאי בין המוכשרים, אלא גם כשחקן דרמטי. עמוס תמם ממשיך את הרצף שלו של לא מפספס, כל דבר הוא עושה טוב. וזהו, שחקנים מוטל בן הראש, כמו לייבו, רק חיזקו את זה, אפילו שהוא עשה את פאודה. פאודה, נכון היה בפאודה? כן. אז אפילו עם זה הוא רק חיזק את המעמד שלו, וטל גילינו אותה, והלוואי ירבו סדרות כמו מנאייק כאן בארץ. אמן, אמן, אמן. אמן. אז שלום, תודה רבה לך. שמחתי מאוד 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 לארח אותך, ומי שרוצה לשמוע עוד ולהרחיב עוד על מנאייק, תצפו בפרק, תשמעו בפרק של שלום, סוסים איטיים, על מנאייק, פרק 3, ואנחנו נעשה עוד פרקים, שובר שורות, צריך לשדל אותך לראות משחקי הכס קצת. אני יכול לעבור איתך על כל מה שיש לי ביד, כל הקעקועים וזה, נעבור סדרה. וזהו, תודה רבה לך. תודה לך, ישי. ביי ביי. ביי ביי.